אתם מייצגים את מדינת ישראל. בדיוק. זה מה שאמרנו. שיהיה לכם בהצלחה. כבר דנו? בואו נעשה. בואו, עוד צעק. שתדעו מה קרה לי. פעם אחרונה שהייתי לדשא. שכחתי שאני כבר לא בן... כמה אתה? שכחתי שאני כבר לא בן 20. נתתי ביתה טובה על השער. עשי. והלך הגיד. אז אני... לפחות נתת את הגול? כן, האמת היא כן. האמת היא שכן. לא בטוח. אני מאחל לכם, שתעשו את זה, איך אומרים, כמו שעשיתם את זה לפני שבוע. דיברתי עכשיו עם ויקטור אורבן, שהיה שחקן כדורגל, לא ידעתי. הוא היה שחקן כדורגל, מקצועי, ויקטור אורבן. ראש הממשלה טונגרי. כן, ראש הממשלה פה. אז אמרתי לו שאני הולך לאחל לכם הצלחה מלאה. הוא אמר, גם אני, אבל הפוך. ברור. אבל אנחנו מקווים שזה יצא נהדר. אולי אתם רוצים לעשות, לתת כמה בעיטות שלנו? אני רוצה לראות כמה בעיטות. ראש הממשלה, ברכה לשחקנים למחר. ברכה לשחקנים למחר. הרבה ברכה. שיהיה בהצלחה. הם אלופים בכל מקרה. שיש להם לוז מטורף, ואנחנו מודים להם שהם הקדישו לנו את הזמן ובאו לאחל לנו בהצלחה. באמת מעריכים ומודים לכם על הזמן שהקדשתם לנו. היה לנו חשוב לבוא הנה ולתת עידוד לפועל באר שבע לקראת המשחק מחר. אני מקווה שהם יוכלו לשכפל את ה... תוצאה של השבוע שעבר. אני יכול להגיד לכם שכבר יש התקדמות, כעובדה שצלחתי לבעוט בכדור בלי לקרוא הגיד, ואם הם יצליחו, כפי שהם הצליחו במשחק הקודם, אני חושב שזה דבר מאוד מבורך. והם עושים רושם נפלא, ואנחנו מאחלים להם הרבה הצלחה. אגב, אני אומר את זה בשם כל אזרחי ישראל. כי כל המשחקים האלה, אף אחד לא רואה את זה כמשחק רק של קבוצה מסוימת, תהיה חשובה ככל שתהיה, אלא... אנשי מדינת ישראל שמתייצבים פה על המגרש הירוק, אני מקווה שהם יצליחו. תודה לכם.